ולכן השבועה וכמובן גם היום לא תושמע מוזיקה, כי אנחנו עדיין בתקופת ימי בין המיצרים, כפי שאני מניח כולכם יודעים, תת באב זה יום שבת, אבל הצום יהיה, מאחר וזה איננו צום מן התורה, אז הצום יהיה ביום ראשון. כך ששוב, גם היום לא תושמע מוזיקה, ואני בטוח שזה לא ממש מפריע לכם. ובכן, השבוע התברר לאיזה תהומות מדיניים ביטחוניים מדינת ישראל הידרדרה, ואני מניח שאפילו שאנחנו רגילים כבר למעלה משנה לכנופיה השלטת, עדיין אפילו לפני שבוע קשה מאוד לומר שאנשים רבים היו מעלים על דעתם את ההידרדרות שאנחנו חווינו השבוע. ומהי אותה הידרדרות? צה"ל ויתר כוחות הביטחון עצרו את מי שמוגדר כראש הג'יהאד האסלאמי ביהודה ושומרון. הוא נעצר, אם אני לא טועה, במחנה הפליטים בשכם או בג'נין. והג'יהאד האסלאמי שכוחו ביחס לכוחו של צה"ל הוא קיקיוני לחלוטין, הוא בלתי נחשב לחלוטין, הוא כלום, הוא פשוט כלום, מאיים בפיגוע נקמה על המעצר הזה. זמן קצר לאחר שנשמע האיום של הג'יהאד האסלאמי, מופיע החמור גנץ, לפי הכינוי שלו על ידי הרמטכ"ל אשכנזי, שמכהן כראש מחלקת חוסר הביטחון בכנופיה השלטת, ואומר את המשפט הבא: מי שיעיז לאיים עלינו, וזה אחרי שהג'יהאד האסלאמי מאיים עלינו בפיגוע נקמה בגלל המעצר של המרצח שנתפס על ידי כוחות צה"ל, מי שיעיז לאיים עלינו ועל ביטחוננו, ירווה נחת, משהו כזה, מזרוענו הקשה, ואנחנו נקה בו בכל הכוח. זה מה שהוא אומר, החמור גנץ. מה הוא עושה? הוא מטיל סגר וקולה 250 אלף איש, מפסיק את שירות הרכבות בין אשקלון לבאר שבע. למה? כי הג'יהאד האסלאמי מאיים עלינו, ועוד דואגים לספר לנו את הדבר הבא: יש מידע מודיעיני שיש חוליות של הג'יהאד האסלאמי שערוכות לירות עלינו טילי קורנט. אבל החמור גנץ, הרי אמרת שמי שיאיים עלינו נקה אותו מכה קשה, אז למה אתה לא פוגע באותם מחבלים שרוצים לירות טילי קורנט על רכבים ורכבות במדינת ישראל? אתה עד כדי כך פחדן, עד כדי כך מוגלב, עד כדי כך רמאי, עד כדי כך ילקוט מהלך של גזבים על שניים, שאתה אומר שאתה תקה בג'יהאד האסלאמי, אבל אתה לא חולם להקות בו. זה לא עולה על דעתך. אתה רועד מפחד מהג'יהאד האסלאמי. אתה רועד ממנו מפחד, כי עלה נידף ברוח אתה ביחס לג'יהאד האסלאמי, ובפועל אתה סוגר קולה 250,000 איש ומפסיק שירות רכבות, כי הג'יהאד האסלאמי מאיים עליך. כמה עלוב אתה, כמה חדל אישים אתה, כמה אפסות אתה משדר, כמה פחדנות, כמה מוגות לב. אין בור תחתית יותר נמוך שמדינת היהודים יכולה להידרדר אליו מאשר הפגנת הפחד הזאת
כלפי כל העולם, מהג'יהאד האסלאמי, מהג'יהאד האסלאמי. כמה אפסי יכול להיות השר לחוסר ביטחון מוחלט בהתנהלות הפחדנית, העלובה, המבישה והמחליאה הזאת. נורא. אבל אם חשבתם שבזה נגמרה ההידרדרות של מדינת ישראל השבוע לעברי פי פחד, אז ביחס לחיזבאללה הגענו לתאום תחתית עמוקה 10 מונים. כזכור לכולנו, החיזבאללה הודיע שהוא לא יאפשר ויפגע בשדה הגז קריש אם ישראל לא תיכנע לתנאיו באשר לשדה הגז שבמחלוקת בינינו לבין לבנון. אל קאודיו הבולשביקו פשיסט, ראש הכנופיה השלטת במעבר, הודיע שלא יקום ולא יהיה, ועשה סיור מצולם מעל האסדה הזאת, ואנחנו נקה, ואנחנו לא ניתן, ואנחנו לא נאפשר, ואנחנו ואנחנו ואנחנו, ואחרה החזיק אחריו החמור גנץ. ומה מסתבר שקורה? ישראל מפחד מזה שהיא אפילו לא חולמת להתאמץ צבאית עם החיזבאללה, כי החמור גנץ מפחד ממנו פחד מוות, פחד מוות מכל אימות צבאי איתו. לכן הכנופיה השלטת למעשה מוכנה למסור את החלק שבתוך המים הטריטוריאליים של מדינת ישראל, של שדה הגז המשותף לנו וללבנון, את כל החלק שלנו ללא יוצא מן הכלל עד גרגיר הגז האחרון לידיים של החיזבאללה. והיום מודיעים לנו ששדה הגז קריש לא יופעל. לא יופעל, זה בדיוק מה שאומר החיזבאללה, שלא תעיזו להפעיל אותו. לא יופעל עד שיהיה הסכם שיבוצע הלכה למעשה. מהו ההסכם? זה מכבסת מילים המילה הסכם. קנייה מוחלטת ללא תנאי של הכנופיה השלטת לרב המרצחים של החיזבאללה. עד לשמה חבורת האפסים הזאת ששולטת בנו כבר איזה 14 חודש, הידרדרה ויחד איתה דרדרה את מדינת ישראל לעברי פי פחד בעומק שצריך מכשירים מיוחדים כדי שאפשר יהיה למדוד את עומק הפי פחד שהכנופיה השלטת דרדרה אליה השבוע את מדינת ישראל.